אתה צריך הוכחה שיש בורא לעולם ואתה מסודר, נכון? עכשיו אני שואל אותך, אתה בראת את עצמך? לא. לא. אתה נבראת, נכון? זאת אומרת שהיה מישהו שקדם לך, נכון? כל נברא מישהו קדם לו, נכון? כל הנבראים בעולם, מישהו קדם להם, נכון? אחרת לא היו נבראים. הם לא בראו את עצמם, נכון? למה הם לא בראו את עצמם? יש משפרה. ולמה הם לא בראו את עצמם? כי הם נבראים. כי הם נבראים. למה הם נבראים? בשביל. אתה חוזר על אותו דבר. אז אני אסביר לך. בשביל לברוא את עצמם, הם היו צריכים להיות קודם. אם הם היו קודם, הם לא היו צריכים לברוא את עצמם, כי הם כבר היו קודם. ואם הם היו קודם, אז צריך להגיד שהם היו תמיד. ואין מישהו שהוא נברא והוא תמיד, נכון? נברא זה מזמן, עד זמן, נכון? זאת אומרת, נברא זה ברור שעל ידי מי שקדם. עכשיו שים לב, נלך עד ראשון הנבראים. ראשון הנבראים ודאי נברא, נכון? אז זה שברא אותו, איך קוראים לו? בורא, נכון? אז הבורא ברא לכל הנבראים. עכשיו תשאל שאלה, והבורא מי ברא אותו? לבורא לא יכול להיות בורא. אם היה לבורא בורא, מה הוא היה? נברא. אי אפשר שיהיו כל הזמן נבראים בלי בורא. כי אתה אמרת שאי אפשר נברא שברא את עצמו במוכרע שמישהו ברא אותו. אז חייב להיות בורא ראשון שברא לכל הנבראים. ומוכרע שהוא גם לא נברא. עכשיו מאיפה הוא הגיע? זה שואלים על נברא. מאיפה הגיע? שואלים על נברא. מי שהוא בורא הוא מצוי תמיד נצחי. הוא המציאות. המציאות זה הוא, וכל מה שנמצא ממציאותו נמצא. אבל הוא לא התחיל בזמן, כי אם הוא התחיל בזמן היה מי שקדם לו שברא אותו. אבל זה ברור שיש בורא. למה ברור? כי אתה מעיד בתור נברא שיש בורא, כי אם כן לא היית. עצם זה שאתה נמצא, זה ברור שיש בורא. וברור עוד דבר, שחייב להיות בורא שהוא לא נברא, כי אם כן הוא לא בורא, הוא גם נברא, נכון? אז מוכרח בורא ראשון, אפילו שקשה לך לקלוט, מוכרח שיש בורא ראשון שברא לכל הנבראים. אתן לך דוגמה, אתה מוגבל? לא ממש. מה לא? מה זה, מה הגובה שלך? זה מראה על מוגבלות, אתה לא 1.80 מטר, אתה יכול להרים 200 קילו, אז אתה מוגבל. אתה רואה מעבר לאופק? אתה מוגבל. אתה שומע עד קצה העולם? אתה מוגבל. אתה מוגבל. לא ידעת, עכשיו אתה יודע. עכשיו, אתה מוגבל. עכשיו, מי הגביל אותך? מישהו הגביל אותך. לא אתה הגבלת את עצמך. לא אתה אמרת, אני לא רוצה לראות יותר, אני לא רוצה לשמוע יותר. אתה נולדת עם הגבלה. מישהו הגביל אותך, נכון? לכל מוגבל יש מגביל, נכון? מי שהגביל את המיקרופון הזה, מישהו הגביל את המיקרופון הזה, נכון? כי הוא מוגבל. השולחן הזה מוגבל, מישהו הגביל אותו. האולם מוגבל, מישהו הגביל אותו. כדור הארץ מוגבל, מישהו הגביל אותו. גלקסיות מוגבלות, מישהו הגביל אותם. המגביל לכל המוגבלים הוא אינו מוגבל. הוא הבורא שברא לכל הנבראים. לכן אמרתי לך, הוא המציאות. אין לו זמן, אין לו נפח, אין לו משקל. אין לו את המושגים של נבראים. הוא המקביל לכל המוגבלים. זה הבנת? אז הבורא הוא בורא לכל הנבראים, והוא המקביל לכל המוגבלים. עד פה זה ברור? עכשיו... יש איזה הוכחה לזה? משהו שזה יהיה ברור יותר? מה פירוש? מוחשית? כן, מה שאתה מסביר לי נשמע לי הגיוני, אבל משהו שייתן ל... מה זה נקרא שייתן? אם הוא יעשה נס נגיד? מה? שתראה? נס מוחשי. נס מוחשי. אני שואל אותך דוגמה. בניסי, כמו שאומרים, הטילים שלו. טילים, מילים, אני שואל אותך שאלה. אם הייתי לוקח בן אדם מת עכשיו, מת, שאתה אומר שהוא מת, ואני בא אליו ואומר לו, קום, קום. אתה מאמין שהוא יקום? למה הוא לא יקום? כי הוא מת. ואם מישהו יכול להגיד לו, קום, הוא יקום, אז מה זה אומר? שהוא אלוהים.
שמעת מה אמרת? אז בוא אני אגיד לך. אם אני מאמין בקדוש ברוך הוא שהוא אלוקים, אבל אני יודע שהוא יכול להקים מת, אני יודע שהוא יכול להקים מת. אני יודע. כי אני מאמין בו, אני יודע, מכיר אותו. אתה עוד לא, אני מכיר אותו. אני אומר לך, אני מכיר אותו. ואני אומר לך שהוא יכול להקים מת. ואני אומר לו, אבא, תעשה טובה, המת הזה תקים אותו. הוא יקים אותו. זה הוכחה או לא הוכחה? הוכחה. שואל לך שאלה. אדם נחה על כיסא גלגלים מלידה. נחה על כיסא גלגלים מלידה. הרופאים אומרים, לא שייך שהוא ילך על רגליו. הוא נולד בלי חמצן, שתי דקות היה צריך למות, שתי רגליים משותקות, רגליים קצרות כאלה מקופלות מהברך 15 סנטים. יכול להיות שבן אדם כזה בגיל 30, בגיל 30, אני אבקש בשבילו, אבא, אבא, תן לו ללכת, והוא ילך. יכול להיות דבר כזה? קשה, ואם תראה דבר כזה? אני מיד עדיף, אז אתה שם ציצית. הנה, יאללה, בכבוד.